מי לוקח ארלוזרוב? בואו לקראתי, זה לקוחה חשובה. 34, מה איתך? אני לא יכול, אני תפוס. אני הסתבכתי פה עם הווייז. אתם ידעתם שיש ז'בוטינסקי גם ברמת גן וגם באום אל-פחם? ש9 ייקח. 9 פנוי. 9 לא יכול, נשמע, לא יכול, איפה את תשאל? אני בכביש הסרגל, התהפכה פה משאית של הודו, תיקח מונית אחרת. 62. לא יכול, אני במוסך, הלכה לי השטמפה. נראה לי זה טוטלוס. 34. אומר לך, אני לא יכול, אני תקוע באום אל-פחם, הנה, תשמע רגע. אללהו אכבר אללה. 9. אני בהודו, נשמע, תשמע רגע, תשמע. קוקוריקו! 62. אחי, אני אומר לך, אני לא יכול, אני על הלב, תשמע את המקדחה. 34. אללה. 9. קוקוריקו! 62. אופסיגתם, שאחד מכם ייקח את הנסיעה. אתה בפקק עם תרנגולות קוקוריקו, אתה, אה? תגיד לי, מה שלחת אותי לארלוזורוב, אה? מה, אתה רציני? אתה יודע כמה הדלק היום? אתה יודע שאני לא נוהג בשעות האלה, יש דידי על ארי. אז תשמע בנסיעה. אני לא יכול, אני צריך להתרכז, יש אהרון, ש9 ייקח. הלו, אני באמצע השנת יופי שלי. מה, אתה חושב הלוק הזה בא מעצמו? טוב, מה קורה? מורן אטיאס מחכה בארלוזרוב. איזה מולן אטיאס? מולן אטיאס? כן, מורן אטיאס. שתיים, לוקח. קחתי באמא שלי לקחתי. לוקח, אני בדרך, 5 דקות אני שם. 9 לוקח. איך אתה באום אל-פחם, מה אתה מבלבל את המוח? נשמע, 9 לוקח. מה עם האוטו? אני שומע את הקוקוריקו. איפה הקוטן, יעלת? נו! אז איך אמרת קוראים לך? מורן אטיאס. לא הדוגמנית. הרבה מתבלבלים. מתבלבלים, אה? 9 יא בן זונה. מולן אטיאס.